וואו, אתם חייבים, אחר כך. לא נתתם לי לאכול תוך כדי הופעה, זה בחיים לא קרה לי, איזה בושות, יא אלוהים. מאז שעליתי לבמה, יש ריח של קרפ. וואו, תקשיבו איך בא לי. אחרי שאני ארד אני אקח. זהו, רציתי להציף את זה בפניכם ככה, שכשאני איתך... זה שיר על הקרפ. מרגישה את צמתך. תקשיבו רגע, הביאו לי קרפ, רגע. אני לא מאמינה, זה לא קרפ, זה כאילו סופגניות קטנות. וואו וואו, תקשיבו. רגע, אני חייבת ביסמה אכפת לכם, תפרגנו לי. וואו